אני חושבת שלהיות סופר, זה בין השאר להיות איזה סוג של עד לתקופה שלך, להיסטוריה שלך, לאנושיות שמקיפה אותך, לכל הדברים האלה. אני גם תופסת את עצמי גם בתור עדה של משהו, וספרות היא לעתים קרובות גם עדות. הייתי ילדה עם נטיות אמנותיות, מה שקוראים. קודם כל הייתי אלופת החיקויים. ידעתי לחכות מופלא את גולדה מאיר. כל הלהקות הצבאיות. אני חושבת שבאופן מאוד טבעי אהבתי במות. אני חושבת שכמעט אצל כל היוצרים יש את הניגוד הזה בין זה שהם מאוד רוצים להיראות, שהם אנשים ציבוריים, לבין זה שהם מופנמים מאוד. אני חושבת שגם בי מתקיים המתח הזה בין משהו מאוד מאוד אקסטרוברטי, מאוד פומבי, לבין משהו מאוד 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 מופנם, חשאי אפילו. אני כותבת בדרך כלל רק על מה שיש לי איתו היכרות עמוקה מאוד. על דברים שאני לא מכירה בכלל, זה מאוד נדיר שאני אכתוב אם בכלל. תמיד יש איזה משהו של משפחה, תמיד יש איזו הסתכלות על המושג הזה של בית. מה זה בית? מה זה אנשים שיש להם בית ואנשים שאין להם בית? ואני יכולה לראות איזה קו שהגיבורה שלי, שמלווה אותי מגיל 18-19, שאני זונחת אותה וחוזרת עליה, ואיך היא עוברת השתנויות, לפעמים מאוד עמוקות במשך השנים. ואפילו כשנדמה לי שהיא התפוגגה לגמרי ואיננה והתעידה וזה, פתאום היא עושה איזה מין קאמבק כזה, ואז אני צריכה להתחיל את המסע ומתן מחדש איתה. אני לא יודעת מה זה השראה. אני יודעת שכשסוף סוף אני מתיישבת לכתוב, זה כשיש איזו תמונה או דימוי שנתקע לי בראש ולא מסכים לזוז. והוא לא רוצה לזוז. והוא שם, ויש לו מבחנים כי אני בוחנת אותו. זה כמו מבחני ריסוק לוולבו. וכשהוא מספיק מתעקש, אז אני יודעת שאני צריכה להרכין ראש ולדבר איתו. אני כותבת עם מכלול הזהות שלי, עם זה שאני אישה ועם זה שאני מזרחית. אם אתה כותב מתוך הסטריאוטיפ, הספרות שלך היא סחבה, כי אתה משכפל את הסטריאוטיפ. לנתץ את הסטריאוטיפ גם של דמויות מזרחיות וגם של כתיבה של סופרים מזרחים. זה היה הפרויקט שלי. כאילו לפוצץ את הקנון מבפנים. אין קיצורי דרך שם. התרבות זה מין מקום שיש פה איזה סוג של סלקציה טבעית, כמו בטבע. אנחנו לא יודעים את מי יקראו עוד 30 שנה ומי ישפיע. צריך קצת איזה צניעות כלפי הזמן שלך. לא לחשוב שימצאת את הגלגל. רגע. שמי אברהם יהושע, והבית שנכנסה בין אברהם ובין יהושע היא לניקנאם שלי, שהוא בולי. אני דור חמישי בארץ מצד אבי, ואני גאה על זה מאוד שאבות אבותיי הגיעו לכאן באמצע המאה ה-19, עוד לפני שהרצל נולד, ולא בגלל האנטישמיות הם הגיעו לכאן, אלא בגלל שהם חזרו למולדת וראו אותה כמולדת. חלק מהביטוי לקשר הזה נתתי בספר שלי מרמני, שאני רואה אותו כספר המיוחד שלי, שבו תוארה ירושלים מההווה אל העבר ומנקודות מבט שונות. אחד הנושאים המרכזיים שמעסיק אותי זה התפר והמגע והמתח בין מזרח למערב. אנחנו בעצם לא מזרחיים ולא מערביים, אנחנו ים תיכוניים. אנחנו צריכים להגדיר את זהותנו כים תיכונים. והים תיכוניות הזאת היא שמרתקת אותי והיא שמעניינת אותי. מה המתחים בתוכה, מה הדיאלוג בתוכה, גם עם השכנים שלנו, שהם השכנים הטבעיים שלנו. זה האזור שלנו, שהוא ערש התרבות העולמית. מתוכה צמחה גם היהדות, גם הנצרות, גם ההלניזם שהוא משמעותי ביותר לעולם. זה בעצם מקומנו. כיוון שמצד אחד אבות אבותיי הגיעו מסלוניקי, מצד שני הסבי מצד אמי הגיע ממרוקו. העניין הזה של מזרח ומערב והמתח בתוכו, שהיום הוא התלבא מחדש, לפי דעתי זה מתח שצריך להפרות אותנו ולא ליצור אנטגוניזם ולא ליצור מריבה. ואני נתתי לזה ביטוי ברומן שאני גאה בו מאוד, וזה מסע אל תום האלף. הלכתי 1,000 שנה אחורה
לאימות בין יהודים דרומיים, יהודים שחיו באסלאם, ויהודים, קבוצה יהודית שחיה בצפון, בפריז ובריינוס, והמתח ביניהם סביב שאלת הביגמיה, והניצחון של הקבוצה הקטנה, החלשה, בגלל שהיה לה טיעון מוסרי על הקבוצה הגדולה, העשירה, שהייתה חיה ברווחה בסביבתה, זה מה שריתק אותי. אני כותב סיפורים, כותב אומנים, מתערב גם בשאלות פוליטיות ואידיאולוגיות באופן עמוק, כיוון שזה בנפשנו, ומגדל כמובן את הילדים, ואני גאה שכולם גרים ברדיוס של 2 קילומטר מכאן, ולא בברלין, ולא בנפאל, ולא בלוס אנג'לס.